לפנות למשרד הבריאות. טלי. קטי, תודה רבה. תודה. ארגון הפשע ומכרזי הענק הביטחוניים. פרשת שחיתות חמורה נחשפה היום, ובמסגרתה עומד חשד לקרטל שהיתה מכרזים בהיקף של כמיליארד שקלים, חלקם במשרד הביטחון. עשרות מעורבים נעצרו ונתפסו רכבי יוקרה, שעונים, כסף מזומן. הדס גרינברג עם פרטים מהחקירה והשיטה. היחידה הארצית למאבק בפשיעה כלכלית בלהב 433 חשפה היום פרשת שחיתות נרחבת, שממנה עולה חשד להטיית מכרזים במשרד הביטחון. במרכזה של החקירה הזאת יש בעצם קרטל של עשרות חברות שהתאגדו יחדיו על מנת לתאם מחירים ולעטות מכרזים. כל זאת הם עשו בסיוע של גורמים מבפנים, גורמים מאגף הנדסה ובינוי במשרד הביטחון. לאחר שנה של חקירה סמויה שהחלה מחשדות שהעביר למשטרה הממונה על הביטחון במשרד הביטחון, הבוקר הפכה החקירה גלויה. ונעצרו 15 חשודים ועוד 14 עוכבו לחקירה. ביניהם קבלנים, עובדי משרד הביטחון, עורך דין וחשודים נוספים, שעל פי החשד ניהלו קרטל של הטיית מכרזים באמצעות גורמים באגף ההנדסה והבינוי של משרד הביטחון. מדובר פה במאות מכרזים בהיקפים מטורפים של מאות מיליונים. אנחנו מדברים על היקף מכרזים שהתקבלו במרמה של כמיליארד שקלים. כך פעלה השיטה. החשודים יצרו קשר עם גורמים במשרד הביטחון ובצבא, שילמו להם שוחד וקיבלו בתמורה מידע פנימי מהארגונים, שהעניק להם יתרון בהגשת הצעות למכרזים במשרד הביטחון, והוביל את החשודים לזכייה במכרזים. כך, בשיטה זו, רימה הקרטל את משרד הביטחון. השיטה המרכזית זו בעצם הטיית המכרזים, תאום המחירים. בעצם החברות האלה תיאמו מחירים בינן לבין עצמם. שיטה שנייה שהם עבדו בזה חברות קש. אחת השיטות המרכזיות גם זו שיטה של חברות קבלניות. החברות האלה בעצם ניגשו למכרז, בעצם הן עומדות בקריטריונים הנדרשים, יש להם את הסיווג הקבלני הנדרש, ולמעשה ברגע שהם זכו במכרזים הם העבירו את ביצוע המכרז לחברה שלא עומדת בתנאים. עוד עולה מהחקירה כי לאחד הקבלנים המרכזיים החשודים בפרשה קשר עסקי עם ראש ארגון הפשע נידאל אבו לטיף ועם אנשים נוספים בארגונו שפעלו באופן אקטיבי בהטיית המכרזים. יש פה ארגון פשיעה שכרוך בצורה ברורה בקרטל הזה, בחשודים שנעצרו היום. במהלך מעצר החשודים הבוקר תפסה המשטרה גם רכבי יוקרה, שעוני יוקרה מעל מיליון שקלים במזומן, כאשר סך הכל היקף הטיית המכרזים נאמד במיליארד שקלים, על פני 7 שנים. העבירות המיוחסות לחשודים מתן ולקיחת שוחד, מרמה והפרת אמונים, קבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות, קשירת קשר לפשע ועוד. מרשתי, שהיא עובדת משרד הביטחון לשעבר, היא אישה סופר נורמטיבית שבמשך שנים ארוכות ביצעה תפקידה במסירות, בצורה ראויה להערכה. אין לי ספק שעננת החשדות תתפוגג במהרה. היום הובאו החשודים להארכת מעצרם בבית משפט השלום בראשון לציון, ומעצרם של מרבית החשודים מוארך ב8 ימים. פרשייה גדולה, הלקוח שאני מייצג אותו כופר, טוען שאין לו שום קשר לדברים, משתף פעולה באופן מלא. ממה שאנחנו מבינים נעצרו מספר רב של קבלנים בקשר עם החברה שלכאורה הייתה בקשר לא תקין או לפי החשד קשר מושחת עם גורמים במשרד הביטחון. אני בטוח שהדברים יתבהרו בימים הקרובים. ממשרד הביטחון נמסר בתגובה: המשרד עורר בחומרה רבה את החשדות שנחשפו ויגלה אפס סובלנות לכל חשד לעבירה על טוהר המידות. מנכ"ל משרד הביטחון אייל זמיר הנחה את אגפי משרד הביטחון הרלוונטיים לשתף פעולה באופן מלא עם גורמי החקירה ולהעניק להם כל סיוע שידרש. אנחנו רוצים לשוב ולהתעדכן על הפיגוע שאירע הערב בשועפאט, בשעה זו עימותים במחנה הפליטים לאחר שכוחות הביטחון